11:30 בלילה צוותי השידור מעבירים דיווח אחרון, ואנחנו פותחים את הלילה בעוטף, בינתיים הפוגה. מה נשמע, רוזי? מה הם עושים פה בשעה כזאת? ברחו מהבית! מה את, רוזי? דוגרי, אני מבאר שבע, אין לנו כמעט שם טילים בכלל. בכלל. אז אנחנו באים לפה. לא מסוכן להיות פה. נכון, מסוכן. אני לא אומר שלא מסוכן. נו, להביא את הילד למקום מסוכן. זה אתה צודק, אבל בסדר. אנחנו באים, אתה יודע, להתייחד, לראות מה סובלים פה אנשי שדרות, אתה מבין? הנה, צבע אדום, חבר'ה. צבע אדום, ואז הפגזה של חיל האוויר. ואז שוב צבע אדום, ושוב אז האדומה בלהבות. לא מפחיד אתכם? מאוד אחד. מפחיד מאוד אחד. וואו. אם צהל יגיב זה ימשיך לתוך הלילה, זה בדרך כלל פינג פונג כזה, כשהם יורים אחרונים. אני מניח שהתקיפות של צהל עכשיו יימשכו. בואו נראה מה יהיה. הנה, זו תקיפה של צהל אגב. עיר שלא הולכת לישון. 12 בלילה וכל האורות בבניין דולקים. זה לא קשה עכשיו לעשות ספונג'ה בזמן ששמענו מתחים. להפך, זה עושה לי מרץ. שדעתי, אם יש אזעקה, 5 שניות, אין לך סיכוי להגיע למעמד עכשיו. טוב, לא, כשאני במדרגות, ברור, אני מתחבש. ביקשנו סליחה, ניגבנו רגליים וחשבנו איפה עוד יש מקום בעולם שבו סיטואציה כזאת מתרחשת. סליחה על השעה. עוד בום. מה זה אומר הבום הזה? זה אומר שאנחנו שומעות הבום לפני האזעקה. אז אנחנו כזה דרוכות, שמנו אוכל בממד. בסטורי רואים אנשים במסיבות, אנשים ממשיכים את החיים. הם במסיבה ואחד יצא לבר. חיים שלהם רגילים, ואמרתי כאילו, וואו, אני בחרדות, אני עוצר את הכל, והם ממשיכים, העולם מתנהל, וזה מכיס, כי המציאות היא יומיומית. את החשבונות בסופר, המשכנתא ויוקר המחיה, המלחמה לא מעניינת. אז איגור ורונן התפללו שיבוא איזה נוסע, אבל מי יסתובב ברחובות בלילה של מלחמה? אני נפגע קסם, ואני עדיין עומד על המונית. באמת? מתי? לפני 10 שנים, נפל לי 2 מטר מהמונית. באמת? מה קרה לך? נכבלתי קצת פה שם. עד היום יש לי פחדים, שאני שומע צבע אדום, אני בורח. נוסע לסטרסים. היה לי חבר... פעם שכבנו מתחת למסעית בכניסה לסדרות, והגיצים של הקסם נכנס לנו, חדר לנו מתחת למסעית. לא היה לנו איפה, עכשיו שמו מיגונית בכניסה, רק שבוע שעבר. שנים לא היה בכניסה לסדרות שם המיגוניות. ואתה בתור אחד שפעם נפגע מקסם, כשמתחיל סבב כזה ומתחילות הזקות, מה עובר בראש? בלגן, סרטים רציניים. פחד, פחד, אי אפשר לעבוד, אתה לא מרוכז בכלום. אתה בפרס כל הזמן, מתי זה יקרה, מתי זה לא יקרה. מי מוכן להודות במדינת ישראל שהילדים שלנו כולם פוסט-טראומטיים? בואו תבדקו את כל הנוער של שדרות. אז יש ילדה שמקבלת אחרי פוסט-טראומה כזה שיתוק ביד וברגל ואני איתה כל שבוע נמצא בתל השומר? את מי זה מעניין? את המדינה זה מעניין? ומה, השיחות פסיכולוגיות עוזרות? לא, אז מדברים, מנסים להרגיע, נותנים להם כלים ושיטות, אבל זה לא עוזר. הנה, עכשיו שלחה לי וואטסאפ. למה היא לא הולכת לישון? היא מחכה לתגובת צהל, היא מחכה לזה שיהיו עוד מטחים. היא לא עולה לישון. היא מחכה. איפה אתה? בשער רישום? יש נסיעה. הגיע, כן. טוב, פחות יש פרנסה. לא, לא פרנסה, לחינם. פרנסה? אתה יכול להגדיר את זה כפרנסה? נסיעה פעם בשעה וחצי? בסדר. תגיד לו אספרסו ארוך, בלי חלב. תגיד לו כפרה עליך, מה קרה? תעשה מצווה על הסוף. חיל האוויר, תן להם, תן להם. אל תשתה חבר, אל תשתה יותר, ככה אלוהים קבע, שתייה כבר לא עוזר. יש רקטות ומתח וזה, ואתה עדיין שר ואופטימי. מה זה שאני אעשה? נזכה ויעצו ויקז זיכאון ויתאבד ויחשור על מחשבות לא טובות. זה לא מסוכן עכשיו בשעה להסתובב פה? לא, לא מסוכן, כי אני גר ביחידת דיור מאחורי הבית של אמא, ואין לי ממד, פה יש לי ממד, אבל אני לא יכול לרוץ, הבנת? עד שנגיע לממד זה יהיה עוד טיל. אתה לא חושש? ממה יש לחשוש? מהטילים. לא, אין מה לחשוש. למה אני חושש? שיש לנו ממשלה שהם דואגים שיקבלו 70% תוספת ולעלות חלב
ולעלות את הדלק, ולעלות הכל. ואנשים, יש 1.5 מיליון ילדים נזכרים שיהיה להם, תפתח להם בקרר, תתחיל לפקוד, יש להם מלפפון ועגבנייה. הימים ימי סינה ופילוג, ואולי רק ללילות של מתיחות, יש סיכוי להתמודד מולם. להביא לעולם תמונות שאולי כבר שכחנו. הנה, זה בן אדם. אני יודע את עם ישראל, היהודי הזה לא ראיתי אותו מעולם, ועכשיו אני רואה אותו פעם ראשונה. אז אני אספר לך סיפור. ואני אוהב אותו אהבת נפש, כמו כל האנשים ש... אנחנו כל היום מראים את הפילוג ואת השנאה. לא, זה סתם מיותר. אולי צריך מלחמה אחת קטנה ופתאום כולם נהיים חברים? אהבה שלי לעם ישראל זה בשגרה יומיומית. ותמיד אני יודע גם לתת החיוך לבן אדם, למרות שהוא יכול לבוא אליה בכעס, אתה כחרדי ואתה משתמד בזה. וכשאני אומר לו על העבר שעשיתי בצבא ואת הכל במשטרה... שירת בצבא? שירתי בצהל. איפה? שירתי בכמה מקומות. בונה, 20 שנה, השתגענו, אלוהים! מספיק כבר, מדינה מתוקרת. הפגזתם בסוריה, תפגיזו גם בעזה, לא ככה? 3:30 והחושך מסרב לשלוט ברקיע. כאן רשת ב' כל ישראל מירושלים, שלום רב. לפני כחצי שעה הופעלה זעקת צבע אדום באשקלון, בקיבוץ כרמיה ובאזור זיקים. זה ריקושט מהקיר, אחי. כן, זה פגע בקיר. זה פגע בקיר וריקושט לכאן. זה המקום של הנפילה. שזה נראית בסך הכל גומה לא גדולה, נכון? גומה לא גדולה עם נזק עצום. והרבה מזל. אתם רואים את הנזק, זה, יש פה שלושה כלי רכב, בתים. עוד שעתיים בוקר, הילדים יקומו לבית ספר, אתה מאמין שיהיה שקט? אני לא רואה איך ילדים אחרי לילה כזה הולכים לבית ספר ויושבים בכיתה. תראה את הצילום מהמצלמת הבטחה, איזה דבר. זה רגע הפיצוץ. יואו, איפה הייתם כשזה היה? ישנו בממד שלושתנו. והרגשנו את הבית ממש מזדעזע. מה, זה מרחק של 5 מטרים מהבית שלך? ממש מטורף. זה בלתי נסבל, הפוסט-טראומה הזו של הרעשים והפיצוצים. קשה להירדם אחרי מצב כזה, ויש לו מחר תגבורים לפני... בגרויות, מתכונות. איך אפשר להתרכז? אי אפשר. קשה, קשה מאוד. טוב, אז הלילה אתם כבר לא תשנו, אה? אחרי קפה שלישי. זה לא מילה גסה, להחזיר את ההרתעה ולעשות את מה שצריך. עוד לא הוציאו את הטיל מהאדמה, ואנחנו רואים בחדשות שמדברים על רגיעה. הגיעו להסכמות. הסכמות על רגיעה וכל מיני דילים כאלה ואחרים. אני לא מבין את החיפזון הזה. בעוד רגע יעלה השחר, קפה אחרון בדרך חזרה. מכבסת המילים תהפוך גם היא את הלילה הזה לכותרות שחוקות, כמו סיום סבב ושגרה מתוחה. והילדים שנולדו פה, הם לא צריכים מכבסה של המציאות. הם פשוט מקבלים אותה בדיוק כפי שהיא. לא, לא נעזוב את שדרות, עיר מולדתנו. עיר חמה, טובה. והפחד, מה עושים איתו עם הכסף? מתרגלים. מתרגלים לעבודה הכל, אולי מתרגלים. אתה חי פה כל כך הרבה שנים, אתה חייב להתרגל, אין לך ברירה.